תלמידים יקרים, שלום וברכה. אנחנו ממשיכים בלימוד הלכה יומית. היום נלמד הלכות ספירת העומר והלכות צדקה. אנחנו נתחיל במצוות עשה של ספירת העומר. אז כך כתוב בתורה, מצוות עשה קס"א ספירת העומר, וספרתם לכם ממחרת השבת, שבע שבתות תמימות, שציוונו לספור מקצירת העומר 9:40 יום. איזה יום טוב ראשון של פסח יפה היה לנו, כמה חבל שעוד כמה דקות הוא נגמר. אבל לפחות מתחיל חול המועד, ואז עוד פעם יש יום טוב. נכון. וגם מתחילים הלילה מצווה מאוד מיוחדת, ספירת העומר. זוכרת שלמדנו על קציר העומר? שהיו קוצרים את הסעורים ומביאים אותם למנחה, למקדש? כן, נכון, ואז היו מנפים אותם, את הגרגירים 13 פעמים וקולים אותם. נכון. אז מאותו יום של הנפת מנחת העומר מתחילים לספור 7 שבועות יום-יום. מה? יש מצווה לספור ככה? סופרים 1, 2, 3? כן. כל לילה סופרים החל מליל יום טוב ראשון של פסח. וצריך לעמוד ולא לשבת ולברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. הספירת העומר, היום, יום אחד לעומר. זהו, זו המצווה הכי קלה ששמעתי עליה בחיים, רק לומר מספר. נכון, והספירה מעידה על הציפייה שלנו והרצון שלנו למתן תורה, וזה מאוד יקר בעיני השם. כעבור שבוע. היום 7 ימים, שם שבוע אחד לעומר. היי, לא ספרת ככה עד עכשיו. נכון, כי מצווה לספור גם את הימים שעברו וגם את מספר השבועות שעברו. כעבור שבועיים. היום 27 ימים שהם 3 שבועות ו-6 ימים לעומר. אוי, אוזי, נראה לי ששכחתי לספור אתמול בלילה. מי ששכח, יכול לספור בברכה במשך כל יום המחורת, אבל כיוון שנזכרת רק בלילה, תמשיכי לספור מהיום בלי לברך קודם. ובסוף, היום 9:40 יום שהם 7 שבועות לעומר. סיימנו את הספירה, מחר בערב יהיה חג השבועות. יש, ברוך השם, איזו מצווה ארוכה קיימנו. עכשיו אפשר להתחיל לספור עד החופש הגדול, וזה יראה את הציפייה שלנו. מדיני מצוות צדקה. השתדל לתת צדקה לכל עני שמבקש, ואפילו אם אינו יכול לתת סכום גדול לכל עני, ייתן מעט, ואם הוא עשיר, ייתן סכום גבוה, כפי יכולתו. הנותן חמישית, 20% מנכסיו לצדקה, מקיים מצווה מן המובחר. וכיום נוהגים שכל מי שיש ביכולתו נותן לכל הפחות מעשר כספים, כלומר, עשירית ממה שהרוויח. גדולי החכמים היו נוהגים לתת פרוטה לעני לפני התפילה, ורק אחר כך מתפללים שנאמר, אני בצדק יחזה פניך. חידה יומית אפשר לענות בתגובות לסרטון. מסלול רגיל. מהי המצווה מן המובחר בצדקה? מטיבי לכת. מהו? מעשר כספים. עד כאן, הלכה יומית ליום שני.